מרכז עולמי לבני נוח הוא גוף שקם מתוך רצון לתת מענה לקהילות שהולכות וגדלות, מתוך התעוררות גדולה בקרב הציבור הרחב בעולם כולו, שרוצה, מבקש ודורש מעם ישראל שייתן לו מענה. ציבור שמבקש את אלוהי ישראל, דרך מדינת ישראל, דרך עם ישראל, ואנחנו, הקטנים, מנסים לעשות את זה. כיום, הארגון נותן מענה ל-12 פעילות קהילות, ועוד, אני חושב שקרוב לאלפים של יחידים מסביב, שמגיעים לאתר, שואלים שאלות, מדברים. והנושא השני שאנחנו עוסקים בו מאוד, הוא בעצם הבשורה האוניברסלית של עם ישראל. אני לא אאריך בדברים, בגלל שהרב בורשטיין ככה מזדרז, אבל אני עוד ארחיב אחר כך. אז אני מתכבד את ראשון הדוברים להזמין, הרב מנחם בורשטיין, מי שייסד ועומד בראש מכון פועה, המכון לפוריות לאור ההלכה בירושלים, ורב בישיבת מרכז הרב. הרב בורשטיין עסק מטעם הרב מרדכי אליהו במשך שנים רבות בעניין בני נוח, והוא כאן כדי לחלוק איתנו את הדברים. תודה רבה. הזכות הטכנית, מה שיצא, שיוצא לי לדבר הראשון, כמובן שהיינו צריכים לשמוע קודם את הרב שרקי, אבל בגלל בעיות לוז, אז מחכים לי לעוד איזה שיעור, אז התקבעתי להיות הראשון, ואני חושב שהסיבה היא מאוד פשוטה, שקודם צריך לדבר על הצדדים ההיסטוריים, מה שהיה, ואחר כך לראות את המצב העכשווי שאנחנו רואים ברוך השם כאן. צריך לדעת שזו התרגשות גדולה וזכות גדולה שאנחנו היום נמצאים כאן.